מה כל קסומים, קסקות מטורפים מטורפות, כאן אייל קוסם בעוד קסם, סרטון מטריף ומטורף, והפעם שוב קסם מטורף בקלפים, רוטינה שאני עצמי פיתחתי על בסיס דברים, כולנו יודעים. אז יש לי פה חפיסת בייסיקל, מערבב לערבב. הקסם הוא הולך ככה, בלי חפירות מיותרות. בואו נעשה, אבל לפני שאני מתחיל בסרטון, תנו לייק, תירשמו לנו תקפלים כפתור הפעמון כדי שתוכלו להתעדכן בכל הקסמים החדשים והמטורפים שעולים, כוללים השורצים והלימודים של הקסמים, שתעלו רמה בקסמים ובאמת תפחו לקוסמים מטורפים. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז הקסם הולך ככה. אתם נותנים למתנדב להוציא קלף מתוך החפיסה, באמת איזה קלף שהוא רוצה. בואו נדפדף לסוף. והוא לוקח את הקלף, אז אני אראה לצורך הדוגמה, בעיקרון אני לא אמור לראות. בואו נראה. צריך לב אדום ואנחנו לוקחים, תוקים אותו באמצע החפיסה, אוקיי? באמצע החפיסה, תוקים. עכשיו עושים דבר כזה, אומרים לו, עכשיו הקלף שלך בתוך המעובב, אני לא יודע איפה הוא. אני הולך לעשות בלגן בחפיסה. איך עושים? לוקחים חלק, פשוט מתחילים לעשות בלגן, לוקחים, הופכים, רואים ממש בלגן שלם. תראו לו גם, יש פה גב אל פנים, יש פה פנים אל גב, יש פה אפילו גב אל גב, אוקיי? עכשיו תראו לו, אני הולך לקחת את הקלפים בצורה כזאת, ואופס, אפילו אתם יכולים לעשות את זה מאחורי הגב בעצימת עיניים. תראו לו שכל החפיסה בשנייה חזרה להיות שלמה, חוץ מקלף אחד, אוי, שנשאר פה הפוך. הקלף הזה הוא הנסיך לב אדום שלו, זה רוטינה שאני פיתחתי על בסיס משהו שידעתי כבר. מי שמבין יחסית את הקסם הזה על בסיס גם דברים שהוא יודע, באמת לדעתי זה, לפני שעשיתי זה משמיט לסטות. אוקיי, אז זה מתבסס על שני דברים. דבר ראשון, קסם הקלף ההפוך, שנותנים לבן אדם לקחת קלף מחפיסה. בואו נשתמש לדוגמה, זה יהיה מלך טילטן, תוקים אותו איפשהו באמצע, ואז עושים דבר כזה. פורסים את הקלפים, והקלף שיש לנו פה הוא מלך טילטן שחור. ואז, בואו, ועל בסיס עוד משהו שאני קורא לו חזרה בזמן, שפשוט לוקחים מבלגנים פה את כל החפיסה, גדול ועד קטן מה שנקרא. יכול להיות שלימדתי את זה פעם בערוץ כבר, אני לא זוכר. וכל החפיסה, למרות שזה נראה לנו מבולגן מאוד, כן? מאוד מבולגן. עכשיו בשנייה אחת לסדר את זה, כי זה היה בדיוק חצי חצי, תסתכלו. ברגע שאני עושה את הדבר הזה, לוקח חלק, הופך ושם. מרים חלק, הופך ושם. שזה נראה, שאני עושה את זה, זה נראה ממש בלגן. תסתכלו, אני מרים חלק, הופך ושם. ככה. רואים, מרים חלק, הופך, מניח, לוקח. הופך, מניח, לוקח אפילו. אני אקח עוד טיפה. ככה. כשאני עושה את זה מהר, זה נראה שזה עושה ממש בלגן בחפיסה. אבל בעצם זה סידר אותה לחצי גילים וחצי הפוכים. עכשיו איך אני יכול לקלוע בול באמצע? אז אני אומר לו, כאילו, לוקח מהעליונים ואומר לו שיש פה גב אל פנים, לוקח מהתחתונים, כאילו מפה, יש פה גב אל פנים, מהאמצע בדיוק, ואומר לו שיש פה גב אל גב, ואז מה שאני עושה מאחורי הגב, שיש לי פה גב אל גב, אני עושה פינקי ברייק. מה זה פינקי ברייק? שם פה זרת וסוגר. יש פה גב אל גב. אופס, יש לי פה זרת והוא לא שם לב אפילו. משם מקדימה. אני לוקח עכשיו מאחורי הגב. מה אני עושה מאחורי הגב? הוא סופר לי 3 שניות. אני לוקח את כל מה שיש לי פה, כל הפינקי, והופך אותו. ככה שכל החפיסה תהיה מסודרת לגמרי. בלי הפכים. עכשיו, שוב אני אעשה בלגן, ברגע שזה, אפילו בשתי ידיים זה יהיה יותר יפה. תראו להם שבאמת עשיתם בלגן. אוקיי? תראו להם, יש לי פה גב אל פנים, פנים אל גב, גב אל גב. שימו פינקי ברייק.
מאחורי הגב, תרימו את כל הפינקי ברייק ותהפכו. עכשיו איך אתם יודעים איפה יש באמצע? כי לפני זה אתם נותנים לחבילה כיפוף כזה. ברגע שחצי חפיסה הפוכה, יש פה כזה פס קטן, רואים פס? פס קטן שאפשר לחצות בדיוק בתוכו. הבנתם? כי כל הקלפים בעצם ככה. אבל יש חצי מהחפיסה של הכיוון השני. תעצרו כיפוף כזה. תוכלו לחצות בול באמצע. תעשו את הפינקי ברייק ומאחורי הגב. תהפכו את זה לחפיסה. רגילה לגמרי. אוקיי, עכשיו אנחנו משנים את שני הקצים האלה ביחד. לוקחים קלף לפני הכנת הקסם, שימו אותו הפוך בתחתית החבילה. יש לנו את כל החפיסה רגילה וקלף אחד הפוך. אוקיי. עכשיו בואו נראה כמה דברים. דבר ראשון, הוא לוקח קלף. תיזהרו רק לא להראות לו את הקלף ההפוך בסוף. גם אם הוא רואה, תגידו, אוי, זה נשאר מהקסם הקודם. תהפכו בחזרה, ומתי שהוא לא מסתכל, תהפכו בחזרה. אוקיי, אז אתם נותנים לו להוציא קלף. בואו נראה לדוגמת הקלף הזה, שהוא 9 טילטן. עכשיו, ברגע שהוא מסתכל, אתם מה עושים? בתנועה זריזה במהירה של אף אחד לא ישים לב, הופכים את החפיסה. עכשיו זה נראה בדיוק אותו דבר. רק שפה כל הקלפים ככה, ופה כל הקלפים הם ככה. אז ברגע שאתם לוקחים את הקלף, תוחבים אותו באמצע החפיסה, תדחפו אותו יחסית למעלה עדיף. רגע אני אסביר לכם למה. למעלה, אבל עדיין סוג של באמצע. בעצם אתם דוחפים אותו הפוך מכל שאר הקלפים. אז דוחפים, ואז בלי שהוא ישים לב, אתם מדברים איתו, מסיכים מדעתו, והופכים את הקלף הזה בחזרה. עכשיו בעצם הקלף היחיד ההפוך בחפיסה, הוא 9 טילטן, שזה הקלף שלו. אני אומר, אוקיי, תסתכל, אני הולך לעשות בלגן בחפיסה. אתם לוקחים עכשיו, הקלף שלו הוא יחסית למטה, כי 9 טילטן פה. אנחנו לא רוצים שאתם פורסים, שהוא יראה את זה. אז לכן, מה עושים? אתם פורסים את כל זה. תפרסו בגוש, שיהיה גוש אחד. אוקיי? שוב, איך פורסים בגוש? את עוזרת. הבנתם, כל זה יותר נפרס וזה יותר גוש. שישאר פה, צריך להתאמן על זה. אז שהוא יהיה מוסתר בין הקלפים הללו, אוקיי? בואו נעשה את זה בתנועה זריזה, שלא יראה חשוד. ככה. עכשיו אתם לוקחים ועושים את המהלך הזה. לוקחים, הופכים, שמים. לוקחים, הופכים, שמים. עוד ועוד ועוד. ככה בתנועות זריזות, מהירות. עכשיו אתם אומרים לו, יש לי פה גב ופנים, פנים אל גב, מחפשים את זה באמצע. הופה פה, יש לי פה גב אל גב. שמים פין, כמעט מוקלים, תסתכלו. אני הולך לסדר את החפיסה מאחורי הגב. כמה זמן אתה חושב שזה ייקח לי? כמה זמן אתה חושב שייקח לי לסדר חפיסה כזאת? תגיד בערך. דקה וחצי אולי. דקה. אני מסדר את זה ב4 שניות מאחורי הגב. קבל. שוב, מאחורי הגב אתם לוקחים את הכל ושמים. נוצר מצב, אתם בורסים לו את זה. תפרסו. זה הגיע מצב שיש פה קלף אחד שהוא הפוך. וזה הקלף שלו. 9 טילטן, שוב אני חוזר על זה, מהר עושה סיכום. מניחים קלף אחד בתחתית הערימה, נותנים לו להוציא קלף, נשתמש באותו 9 טילטן. מסתכל, בזמן שהוא מסתכל אתם הופכים. לוקח, שמים יחסית למעלה, אוקיי, כזה פה. בלי שהוא שם להם הופכים את זה בחזרה, ואז עושים את הבלגן שפורסים. אופס, הנה, התפשל לי, אתם רואים? יוצרים פה גוש. גם אם זה נראה פתאום, אז תחביאו את זה מהר בלי שהוא ישים לב. אז אתם עושים טק. ככה עושים מהר, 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 מהר. תראה באמת שאתם עושים בלגן. וזהו. מראים להם את הכל. אגב ואגב, שמים פינקי בריק, מאחורי הגב הופכים, פורסים. הקלף היחיד שהפוך פה בחפיסה
או 9 טילטן שלו. תעקבו לעוד קסמים, תנו לייק, תירשמו לנו כפתור הפעמון כדי שתוכלו להתעדכן מעוד קסמים. ואם בא לכם איזה קסם מטורף ומגניב חדש, פשוט תכתבו לי מה אתם רוצים, ואני אשתדל. תדאגו, עוד קסמים מטורפים אז. ביי.